כן, שומע. תראה לילדים את ליבי. הנה הם פה יושבים, אתה רואה אותם. דיברתי לכם על ליבי. אתם מקליטים? יקיר מקליטים, יניב מקליטים? כן. שלום, ליבי. ליבי שלום. תתחום לברחח, נדע. יאללה, זה מקליט. משהו ברגל שלה. יותר טוב, היא בסדר. כן, הרגל בסדר. אני מקליט את הטלפון. אוקיי, אפשר להתחיל? תשתיקו את המיקרופונים. ההקלטה עובדת? כן. אוקיי, מה עם הדבר הלבן הזה פה באמצע, קונטיניו? איזה לבן יש לך? אוקיי, בסדר. קודם כל... קודם כל, שבוע טוב. חפצי נמצאת בהצגה, אז היא לא נמצאת איתנו בזום. בדרך כלל היא מאוד משתדלת, היא נמצאת תמיד בזום. ואני מנסה לראות מי חסרים לנו. אז היא שם מצלמה טיפה יותר לאימא ולמטה. טוב. מיכאל עושה לכם, מיכאל עושה לכם היי. היי, היי. אתה רואה אותו, דניאל. אוקיי, בואו, רחלה, בואי נתחיל להתקדם. בשבוע שעבר לא קיימנו את הזום, בגלל שהיינו בנסיעה, היינו בחיפה. רשמתי לו פה איזה נקודות, שחשבתי שזה חשוב שנגיד את זה, למרות שהנושא היה משבוע שעבר. הנקודות הן בהבדל משיחות קודמות, זה יותר בגדר הרהורים אישיים שלי, בקשר למה שמדברת פרשת השבוע שעבר, פרשת בלק. הקדוש ברוך הוא כמובן כופה על בלק, על בלעם, לברך את עם ישראל, למרות שזה נגד האינטרס שלו, גם האינטרס הכלכלי, וגם האינטרס האישי. הוא חייב לדבר מה שאומר לו הקדוש ברוך הוא. תקלתי על פסוק מסוים ואני רוצה לדון בו. הן עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. ואני שואל, האם זו ברכה או קללה? כמובן זה צריך להיות בוודאי ברכה. אבל אני שואל אם זו ברכה או קללה, ולמה? זה תלוי קודם כל לגבי מי. יש כאלה שזה ברכה, ויש כאלה שזה בשבילם לכאורה קללה. הנציב מוולוז'ין אומר שצריך לקרוא את הפסוק כך. הן עם לבדד, פסיק, ישכון. אם עם ישראל הוא בדד, הוא לעצמו, הוא לא מתערב בגויים, יש לו קיום, ישכון. אם הוא מתערב בגויים, אין לו קיום, המילה ישכון לא תקפה. אני צריך שקט. היו לנו מאות של שנים של אנטישמיות, פוגרומים, קידוש השם. מרגע לרגע היהודים פחדו מה יהיה בדקה הבאה, לא יודעים אם יחיו עד הבוקר ואם יחיו עוד יום. הם חיו בפחד מתמיד. היו הפתעות קשות מאוד ודברים קשים מאוד מאוד מאוד. אבל תמיד, בכל התנאים, הם שמרו על הזהות שלהם. לא עלתה מחשבה אפילו להתנצר. כמעט ולא היו מקרים של התנצרות באותם ימים. היהודים חיו לבדד. חיו בגטו. היהודים חיו בגטו, חיו את החיים שלהם. ועם כל הסיר לחץ הקשה של הגויים,
לא עלה בדעת אף אחד להתנצל. והנה קורה שינוי היסטורי. קודם כל זה מתחיל בצרפת. צרפת מדברת על אמנסיפציה. היא מדברת על ליברטה, איקואליטה, חירות, שוויון ואחווה. 1789 מתחילה המהפכה הצרפתית. עולם חדש נפתח בפני היהודים. השכלה, עבודה, מגורים איפה שהם רוצים. ואז כל אחד מנסה לחטוף כמה שהוא יכול מתרבות הגויים. מחפשים להידמות לגויים. אנחנו רואים דברים קשים מאוד, בעיקר בגרמניה, גם בצרפת, כאשר יהודים, כאשר יהודים באים ואומרים, לא, אנחנו לא בדיוק יהודים, אנחנו בני דת משה. זאת אומרת, הם רוצים להתנתק מהזהות היהודית. אני כבר לא מדבר על שמירת תורה ומצוות. אני מדבר על העקירה מהשורש. באותו זמן קמים הרפורמים, בעיקר בגרמניה. הרפורמים מקימים טמפל, זה כבר לא בית כנסת. מה זה טמפל? זה דמוי כנסייה. כאשר כל הצורה, אתה לא מבין שאתה מפריע, הרבי שלהם, הם קוראים לו רבי עדיין, מתלבש, מתנהג, כמו... למה הם קוראים לזה טמפל? כי הם לא צריכים את ירושלים. טמפל. הם, יש להם מין מגדל, זה לא בית כנסת, הם לא רוצים להיות משוייכים ליהדות ולבתי כנסת. הרבי יכול לאכול חזיר, יכול לשמור שבת או דברים כאלה, זה בכלל לא שאלה. המבנה הפנימי, הצורה של הטמפל שלהם, מחפשים שיהיה משהו יותר דומה בצורה, בישיבה, לכנסייה. כמובן יש אורגן בזמן התפילה, והם רוצים שהגויים יבואו לבקר ויראו, אנחנו כמוכם בדיוק, תאהבו אותנו. המטרה היא להיטמע. אני עדיין לא מדבר על להתנצר. להתנצר זה סטייג' בי, זה השלב הבא. אני רוצה להתייחס למילה אחרת. כתוב ובגויים לא התחשב. דיברנו על הקטע, אין עם לבדד ישכון, ובגויים לא התחשב. מה זה בגויים לא התחשב? האם הכוונה היא שהגויים לא מתחשבים בו? ותפרשו את זה כשאתם רוצים, פיזית או עניין של כבוד, או שהיהודים לא מתחשבים בגויים. זה דורש בחינה והבחנה. תזכרו דבר אחד, כשאנחנו אומרים בגויים לא התחשב, כל התרבות המערבית מבוססת על הקודים, על העקרונות של התנ"ך, על העקרונות היהודיים. כאשר היהודים שומרים על זהותם, הגויים לא מחשיבים אותם. יש אנטישמיות. אבל כאשר הם רוצים להתבולל, כאשר הם רוצים להידמות לגויים, שוב פעם, מסתכלים עליהם כנטע זר, כזרים. אנחנו רואים במשך השנים, דבר שיהודים לא יודעים איך לבלוע את זה. האנטישמיות לובשת צורה ופושטת צורה. כאשר הם עניים,
שונאים אותם, כי הם עניים. כאשר הם עשירים, שונאים אותם, כי הם עשירים. כאשר הם חסרי השכלה, שונאים אותם, זלזלים בהם, חסרי השכלה, אנשים פחותים. כאשר הם משכילים, שונאים אותם כי הם משכילים. רבותיי, האנטישמיות לא צריכה, לא סיבות ולא תירוצים. היא קיימת ונטועה בקרב העמים. היהודים האלה שיצאו, הם לא התנצרו. הם רואים את עצמם עדיין כיהודים, אבל יהודים מתקדמים. מה זה רפורמה? רפורמה זה תיקון. אז היהודים פתאום מתחילים לדבר על פתרון הבעיה היהודית. גם הגויים במקביל מדברים על פתרון הבעיה היהודית. אם יש בעיה, אז היא צריכה פתרון. הם רוצים להיות ככל העמים, אבל מה קורה כתוצאה מזה? אני רוצה שתבינו מה אני מתכוון, למה זה יכול להיות ברכה, למה זה יכול להיות כללה, ולמי זה ברכה, ולמי זה כללה. זה ממש שיעור מאוד חשוב בתפיסה ובהבנה של הזהות שלנו כיהודים. שאלה פשוטה, הרצל היה יהודי מתבולל, בכלל לא שינה לו אם המדינה תהיה באוגנדה או בכל מקום אחר, רק לפתור את הבעיה היהודית. איפה הילדים שלו? הילדים שלו התנצרו, נעלמו, אין להם שום זכר, אין להם שום קשר ליהדות וליהודים. אמרתי שהוא הציע מדינה באוגנדה. נוח עמנואל מציע מדינה יהודית בארצות הברית. הרוסים הקימו מדינה יהודית בבירוביז'אן בסיביר. ככל שהיהודים מנסים לפרוץ את הגבולות, לפרוץ את המגבלות, להשתלב בחברה הכללית ולהיות ככל הגויים, אז חוזר הפסוק ואומר, ובגויים לא התחשב, כמו בומרנג, הוא מכה בהם חזרה. לכן המשפט הזה יש לו שני פנים ושתי צורות. באותה ימים ההתבוללות אדירה והנצרות מתחילה לגדול. לצערי הרב, גם היום, מספר המתבוללים הוא אדיר. 65% מהנישואים בארצות הברית הם עם לא יהודים. אותו הדבר ברוסיה, ברמות די גבוהות באירופה. הזכרתי את הרצל, איפה הילדים שלו. מנדלסון, משה מנדלסון. משה מנדלסון היה אדם מלומד מאוד, איש תורה ואיש השכלה. איש אשכולות. איפה הילדים שלו? כולם התנצרו, הם אינם. אתם זוכרים את ישראלי שהיה ראש ממשלת אנגליה בתקופה של פתיחת תעלת סואץ. האבא שלו התנצר כאשר הוא היה בן 10, וניצר גם את הילדים שלו. למה? לפתוח ביניהם את ההזדמנויות, את הכלכלי, את הלימודים, את כל זה. לא מזמן, שר החוץ של אובמה, קראו לו ג'ון קרי, הוא קתולי, אבל הוא נולד במשפחה יהודית. מתכחשים, זוכרים את מדלן אולברייט שהייתה שרת החוץ של ארצות הברית בתקופה של הנשיא בוש? היא אפילו לא ידעה שהיא יהודיה. המוסד אמר לה שהיא יהודיה, ולקחו אותה לפראג להראות לה את הקברות של המשפחה שלה. היה בארצות הברית שר ההגנה כהן. גם כן, אבא שלו היה כהן, האמא הייתה גויה, המשפחה נשאר כהן, אבל כבר לא יהודי, הילדים שלהם לא יהודי.
דרור סיפר פה בליל שבת, סיפור שאני מכיר אותו אישי, משפחת היינץ ביוסטון, מיליארדרים אדירים, אדירים. הבן של מיסטר היינץ נסע ללונדון, ביקר את הסבתא, והוא אומר לסבתא, את יודעת מה? אני כל כך נמשך ליהודים, אני מתחבר עם יהודים, אני אוהב את כל הדברים של היהודים, ואני שוקל אפשרות להתגייר, אבל אני לא יודע אם אני יכול להגיד להורים דבר כזה, או מה לעשות. אז היא צוחקת. היא אומרת לו, אתה לא צריך להתגייר. אני יהודיה ויש לי הוכחות. אנחנו הסתרנו הילדים שלנו. הם נסעו באונייה קודם מאירופה לאוסטרליה. בלב ים, היא ובעלה החליטו שהם לא אומרים לילדים יותר שהם יהודים ומגדלים אותם כנוצרים. ועדיף נוצרים קתולים אורגינליים. הבת שלה, האימא של הבחור הזה, אף פעם לא ידע שהיא יהודיה. הנכד חזר ליהדות, לא היה צריך להתגייר. אבל מיליונים, מיליונים של ילדים יהודיים הולכים לאיבוד. התבוללות אדירה לצערנו גם היום. אז כאן אני מגיע למסקנה. לכל אותם יהודים שרוצים להתבולל, לכל אותם שרוצים לאבד את הזהות שלהם, בשבילם אין עם לבדד ישכון, זה כללה. לעומת אחרים ששומרו על הזהות שלהם, בשבילם זה ברכה. עד שבא היטלר והוא כבר לא עושה הבחנה, היטלר בשבילו כולם, דתיים, אורתודוקסים, רפורמים, כל היהודים, השמדה, זה הפיק של האנטישמיות. בשבילנו כאנשים דתיים, שמירת הזהות היהודית, כשאני אומר דתיים, אני לא מתכוון רק ליהודים ששומרים ממש תורה ומצוות, אלא אנשים שעדיין חשוב להם הזהות היהודית, גם אם הם לא שומרים תורה ומצוות. או שומרים חלקית, או שומרים מסורתית, הולכים בית כנסת, עושים קידוש, שומרים מה שומרים, אבל הם לא מתכחשים לשורשים שלהם ולגאווה של המסורת היהודית. בשבילנו, שמירת הזהות היהודית והלאומית היא בשבילנו עליונות רוחנית. לעומת זה, בשביל אותם אחרים, זה סבל, כי זה מפריע להם להתבולל. הנביא אומר, ישראל זית רענן, נמשלו ישראל לזית. מה שמן זית? ככל שתערב אותו בכל מיני משקין, אינו מתערב. תמיד הוא מופרד, תמיד הוא צף. המשקים דוחים אותו כלפי מעלה. ככה אותם יהודים. וזה מה שבא היטלר והוכיח. היטלר למעשה עצר התבוללות באירופה, שהייתה אוכלת יותר משישה מיליון, אילו הייתה נמשכת כמו שהייתה. אני רוצה לסיים בפסוק אחרון. הכתוב ביחזקאל, פרק חף פסוק למד ג' תקשיבו לזה טוב טוב. אומר הנביא, והעולה על רוחכם נהיה כגויים, חי אני נאום אדוני אלוהים, אם לא ביד חזקה ובזרוע נטויה ובחימה שפוכה הם לא חלכם. הקדוש ברוך הוא אומר במילים הכי פשוטות, יש לי ברית איתכם, יש לי חוזה איתכם,
יש לי הסכם איתכם. תשמרו על ההסכם, אני אשמור על ההסכם. תשברו את ההסכם, אני אשבור אתכם. וזה מה שקרה במשך שנים, וזה מה שקרה בזמן השואה. אני רק מתפלל ומקווה שנזכה לראות את כל בני משפחתנו מתאמצים לשמור על הזהות שלהם, לשמור על הערכים שלהם. יש לנו כל כך הרבה במה להתגאות. הרבה פעמים אנחנו בעצמנו לא יודעים, לא מבינים ולא מעריכים, ולפעמים חסר לנו מספיק השכלה ולהבין מי אנחנו. היו לנו פה אורחים בליל שבת, זוג גרים, גרמנים, צעירים, 35-40. ושאלנו אותם, למה באתם לפה? מה יש לכם? מה רע לכם להיות גויים? וזה מעניין מה שהם דיברו, עד כמה הם התחברו לזהות היהודית. אומרים לנו, זה אין בנצרות, וזה אין בנצרות, וזה נראה שטויות. ככל שאנחנו למדנו, הבנו שמה שיש ליהדות זה הדברים שאפשר להתחבר אליהם. נתנו לנו דוגמאות, כולל מהתפילות, כולל מהרבה דברים. אנחנו, בגלל שגדלנו לתוך זה, הרבה פעמים לא מעריכים את זה. אז יהיה רצון שנגדל דור ישרים מבורך, שיהיה להם את הערכים היהודיים, ונשמח בהם, וישמחו בנו, אמן. שבוע טוב. שבוע טוב, אמן. Any questions? שבוע טוב. בעזרת השם. שבוע אין עליך. שם תסלב. סבא, סבא. הנה מה נוסע לנו עיניים. שתדעו שהסבתי פספסתם. למה לא באתם? איפה היה שבתי? איפה היה שבתי? דניאל. דניאל. איפה החברה שלך? למה היא לא שבתי? האמת שהיא רצה להצטרף הפעם, אבל היא טסה מחר בבוקר לצרפת. תן לה לשמוע את ההקלטה. תבל. סבא. היא באמצע תחקיר, היא בשיא הלחץ כרגע.